בעזרת החוק הראשון של ניוטון והבנת המגבלה של כוח החיכוך הסטטי המקסימלי, אעשה קסם. אך בשונה מקוסם רגיל, אני מבטיח ללמד אתכם איך עשיתי את זה. רק בקשה אחת קטנה, אל תנסו את זה בבית. אהלן, אני יכול לקחת את המפה בבקשה? לא, לא צריך עזרה. אז איך עשיתי את זה? בואו נבין את העיקרון הפיזיקלי. כאשר שני גופים מונחים זה על זה במנוחה, ואנו מושכים את הגוף התחתון, הגוף העליון מעוניין להישאר במנוחה, בגלל החוק הראשון של ניוטון. אלא אם כן, הגוף התחתון מפעיל על העליון כוח אופקי שגורר אותו. כוח זה במקרים רבים הוא כוח החיכוך. אם נמשוך את הגוף התחתון בתאוצה נמוכה, החיכוך הסטטי ביניהם יגרום להם לנוע יחד. אך אם נמשוך את הגוף התחתון בתאוצה גבוהה, כוח החיכוך הסטטי לא מספיק חזק והגופים ינועו אחד ביחס לשני. במקרה כזה, על כל אחד מהם פועל כוח חיכוך קינטי בכיוונים מנוגדים. החוק השלישי, זוכרים? כאשר התאוצה של הגוף התחתון תהיה גבוהה מאוד, כוח החיכוך הקינטי יהיה זניח, והגוף התחתון פשוט יברח לגוף העליון. בואו ניגש לחישוב ממש ונמצא מהם התנאים להוריד את המפה בלי שהכלים יזוזו.